שלום, אני אליסה, והיום נלמד תרגילי מתיחות שמתאימים לכולם. These exercises are perfect for before and after your workout. So your legs and your hips will be one against the other. ופותחים ידיים. Stretch הצידה. לאמצע. הצידה. לאמצע. פעמיים. 1. לאמצע. ו1. לאמצע. עכשיו אותו דבר, אבל אנחנו באים לאמצע. אז 1, לאמצע, הצידה, וצד שני. 1, לאמצע, הצידה, וצד שני. עכשיו, ידיים קדימה. Down. Our back is straight. לצדדים. And להישאר. 1, 2, 3, 4. לאמצע, צד שני. 1, 2, 3, 4. לאמצע ולמעלה. עכשיו ראש למטה. And we roll forward and walk forward. מרימים עקבים 4 פעמים. And 1 and down. 2 and down. 3 and down. 4 and down. באים בחזרה. And roll up. למי שיכולה, סוגרים רגליים. אותו דבר. ראש למטה. We roll and walk forward. Balance and 4 times. 1, 2, 3, and 4. בחזרה, לאט לאט, and roll up. פותחים רגליים עוד פעם. And we stretch forward, גב ישר. 4 שניות להישאר. 4, 3, 2, 1. ו-reach למטה. להישאר, לקפל את הרגל השנייה, ולהישאר. 1, 2, 3, 4. בחזרה, גב ישר, וצד שני. להישאר, גב ישר, למטה, ולקפל את הרגל, ולהישאר. 1, 2, 3, 4. באים בחזרה. עכשיו לנג' הצידה. אז פותחים את הרגל פעמיים, איפה שנוח, ולהישאר כאן, גם אם זה גבוה, זה לא משנה, ופלקס ופוינט. פלקס and point. Flex and point. עוד פעמיים. Flex and point and flex and point. However you can, לצד שני. ו-flex ופוינט. Flex and point. Flex and point. Flex and point and flex and point. בואו נעלה למעלה. Stretch. יד ויד, וכמה שאת יכולה להכניס את הראש, ולהישאר. 4. 1, 2, 3, 4, למעלה. יפה מאוד. עכשיו, breathing slowly, להעלות את הידיים. And 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. עכשיו כתפיים, roll עם הכתפיים, loosen up. And 1, and 2, and 3, and לקדימה. 1, and 2, and 3, and 4. ראש, סיבובים עם הראש. אז למטה, הצידה, אחורה, הצידה. יותר מהר. around. עוד פעמיים. 1 and 2. צד שני מהר. פעמיים. 1. עוד פעם. 2. זהו זה. תודה רבה שהייתם איתנו. אני אליסה. For more videos, feel free to go into Zeus Sport, and we'll be happy to see you next time. Thanks. Bye.